רבי נחמן מברסלב אומר בליקוטי מוהר"ן תורה רפ"ב שצריך לדון כל אדם לכף זכות, אפילו מי שהוא רשע גמור צריך לדון אותו לכף זכות, דהיינו למצוא בו נקודות טובות. ועל התורה הזאת אמר רבי נחמן שזה דרך ועצה שצריך ללכת עד ביאת משיח צדקנו. משמעות הדבר שאנחנו צריכים להתרגל להסתכל על החיים שלנו, על המציאות שלנו, מה שקורה איתנו, מה שקורה סביבנו, להסתכל בעין אחרת, להפוך את הכעס, את ההקפדה לרחמנות. כאשר אנחנו רואים בן אדם שמתנהג לא בסדר, באופן טבעי אנחנו מקפידים, אנחנו כועסים, אנחנו שופטים אותו קצת לחומרה. אומר רבי נחמן, תסתכל בלחפש את הנקודה הטובה שיש בתוכו, זה להסתכל למה הוא הגיע למקום הזה. מי יודע מה עבר עליו, איזה ילדות הייתה לו, מה שורש נשמתו, באיזה ניסיונות הוא מתמודד. כאשר נלמד להסתכל יותר ברובד הפנימי של הדברים, והרובד הפנימי של הדברים זה מה הסיבות שגרמו לבן אדם להתנהג כמו שהוא מתנהג. מדוע הוא הגיע למצב הזה, נוכל לראות כמה אנחנו יכולים לדון לכף זכות שהאדם לא אשם. כי כשאדם שיש לו נסיבות חיים קשות, חינוך קשה, סביבה שהוא גדל בה, לא טובה, שהרגילה אותו לכל מיני דברים, לכל מיני דפוסי התנהגות, שבעצם הסביבה, החברה, לפעמים גם המשפחה הקרובה, היא זאת שהרגילה אותו, על ידי זה אנחנו נוכל לראות שהוא לא כל כך אשם הוא לא כל כך אשם בדרך שבה הוא מתנהג. וזה אחת העצות להסתכל ולדון לכף זכות. נקודה נוספת זה, אומר רבי נחמן, שאף על פי שאתה רואה בן אדם שבאמת לא מתנהג בסדר, יש לו הרבה דברים שהוא לא בסדר, תחפש לראות את הנקודה הטובה שיש בו. עדיין איזשהו מצווה, איזה מעשה טוב, איזה מידה טובה שקיימת בו. כאשר אנחנו מזהים את המידה הטובה, על ידי זה אנחנו מעוררים בתוכו, על ידי ההסתכלות הזאת, אנחנו מעוררים בתוכו את הנשמה האלוקית שיש בתוכו, ועל ידי זה הוא יכול לחזור בתשובה שלמה. לכן, כתוב בספרים הקדושים, שמשיח צדקנו יגאל את העולם על ידי העין טובה, על לימוד זכות, וזה שידון את כל עם ישראל לכף זכות, על ידי זה הוא יוכל לגאול את עם ישראל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.